חלש כרגע, המים מתחילים ליפול, והמים הנופלים בעצם יש להם אנרגיה מכנית. המהירות שלהם היא אנרגיה מכנית, והם מסובבים גלגל, גם זה עדיין אנרגיה מכנית. הגלגל הזה מייצר חשמל. רואים פה אנרגיה בתחילת, אנרגיה חשמלית. האנרגיה החשמלית הזאת מגיעה אל המים, שלמים היה איזשהו חום, אבל החום הזה הולך ועולה. נגביר פה את המים, לראות איך חום המים הולך ועולה כאשר האנרגיה החשמלית מגיעה אליהם, ובעצם אנחנו מייצרים כאן אנרגיה טרמית. מגדילים את האנרגיה הטרמית שהייתה על ידי זה שמגיעה אנרגיה חשמלית. אז יש לנו פה אנרגיה מכנית שהופכת לחשמלית, שהופכת לטרמית. נבנה מערכת אחרת, נשים פה מנורה ונשים פה את הנער הזה עם האופניים. אתם יכולים לראות פה בשלב הראשון שבתוך הגוף יש לו אנרגיה כימית. וזה מה שנותן לו את הכוח להתחיל לסובב את הגלגלים. הוא מסובב את גלגל האופניים ובעצם מייצר אנרגיה מכנית. גם האנרגיה המכנית הזאת מסובבת את הגלגל, עדיין אנחנו באנרגיה מכנית. שימו לב שבתוך העבודה שלו גם הולכת לאיבוד אנרגיית חום. שוב רוצה, נגמר לו האנרגיה בגוף, אנחנו נותנים לו. אז ראינו כאן אנרגיה מכנית שהופכת לאנרגיה חשמלית. האנרגיה החשמלית הזאת מגיעה למנורה, הופכת כאן לאנרגיית חום ולאנרגיית אור. שוב רוצה נכון. אז אתם יכולים לראות פה עוד פעם, אנרגיה כימית הופכת לאנרגיה מכנית עם קצת אנרגיה טרמית, אנרגיית חום שהולכת בעצם לאיבוד. זאת אומרת שהולכת לאיבוד, זה אומר שהיא תגיע למקום אחר ומתישהו אפשר להשתמש בה אולי לדברים אחרים. אנרגיה חשמלית, אנרגיה טרמית ואנרגיית אור. אתם יכולים להמשיך לשחק עם זה, להחליף את המנורה למנורה יעילה יותר. אתם יכולים לשים פה קולטי שמש ושמש ולשחק עם ההפעלה.